הבית חרב כי דנו בו דין תורה. תדעו לכם שאני חרד מהדתות החדשות שיש בעולם. אני חרד מהדת הליברלית. אני חרד מהדת כביכול של החוקים. איש הלכה, בשביל לפתור את הקונפליקט בין האידאה לחוק, יש לו כלים, וההלכה היא דבר מורכב. צריך לדעת שמאז ומתמיד הייתה התנגדות לכתיבת ספרי קבצי הלכות. נגד הרמב״ם נכתב, נגד השולחן ערוך נכתב, נגד המשנה ברורה נכתב, ואף על פי שעם ישראל קיבל את זה, עם ישראל לא קיבל את זה כחוקים שאין בהם מורכבות מאוד מאוד מורכבת, כמו בפיזיקה שיש שקול וקטוריאלי בתוך המערכת. לצערי הרב, גם בעולם ההלכה יש אנשי הלכה שאין להם יכולת התמודדות מורכבת. מי ששימש את גדולי ישראל יודע שבהלכה שלנו יש דרגיות, יש שלוש עבירות שירג ואל יעבור. דעו לכם שהדתות הליברליות הן אצלהם הכל יירג ואל יעבור. זאת בעיה מאוד מאוד קשה. אבל לא על זה באתי לדבר, כי אני רוצה לדבר על משהו אחר. לא יכול להיות שאנחנו נלמד בבית המדרש בהתמדה ובעומק, ובן אדם יגיד, מה, בכלל לא ידעתי שיש פינוי. לא רואה בזה מעלה רוחנית. סיפרתי לכם את הסיפור הזה, שזה סיפור מדהים. הרב בן יקיר אותו. היה יהודי בירושלים, הרב בן ציון פריימן, שהיה אחד מתלמידי חיים הגדולים בדור, ואחד מהענבים, אולי הענב הכי גדול. שלחתי ללוויה שלו, אמרתי, מי שמת הרב בן ציון, בטלה ענבה. אדם מופקע מהעולם. שהוא היה בחוץ לארץ, בישיבה של הרב בוצ'קו, זה אבא של ראש הישיבה בכוכב... בכוכב יעקב. אז כל יום שאל הרב בן ציון פריימן את הרב בוצ'קו, תגיד לי, הגיע כבר עיתון מהארץ? אבל אתם צריכים להבין, האדם הזה היה מופקע מהעולם הזה. זה כמו שאני אבקש, אני לא יודע מה, זה, את הספרים של הרב בן. זה, בקיצור, זה מופקע לחלוטין. יום אחד כבר הוא התרגז הרב בוצ'קו. אמר לו, תגיד לי, שמה אתה צריך את העיתון? הוא שואל אותו. אז הוא אומר לו, בשביל שיהיה לי על מה להתפלל. יהודי עובד השם אמיתי, לעניות דעתי, כל בוקר, לפני שהוא מתפלל, הוא צריך לפתוח אתר באינטרנט, לדעת מה קרה לעם ישראל ולעולם, בשביל שיהיה לו על מה להתפלל. אני יודע שבישיבות, יש ישיבות, ששם רואים מעלה, שתלמיד לא ידע מה קורה בעולם. ויש משגיחים, שהתפקיד שלהם פעם היה לאסוף את הטרנזיסטורים, ואני לא יודע את מה. אני אכן חושב שהאדם שמבלה את זמנו בדברים האלה חבל לו על הזמן. אבל כן, יש ערך גדול, ואדם לא יכול להתפלל ולא יכול ללמוד תורה בלי להרגיש כאב של יהודי. וזה דבר מאוד פגוע. אנחנו אכן בישיבה, דעתי בצורה ברורה, בלי להתייחס לדברים הנבונים של הרב בני, ממעטים מאוד מאוד ביציאה, מכיוון שקיבלנו מנדט ללמוד תורה, חייל בצבא לא יכול ללכת להפגנה, גם אנחנו צריכים לשקוע בלימוד תורה ולא לעסוק בדברים אחרים. אבל זה לא אומר שאנחנו לא צריכים לכאוב את הכאב של יהודי, את הכאב של עם ישראל. אני חושב שהנקודה הזאת היא יסודית. ידוע לכולם הסיפור שהוא צריך להיות נר לרגלינו על האדמור הזקן והצמח צדק שישבו ולמדו, והבן של הצמח צדק בכה, והצמח צדק היה כל כך שקוע בלימוד, המשיך ללמוד, והאדמור הזקן הלך לנדנד את נכדו בהריסה, ושהוא חזר, אמר לו הצמח צדק, שהוא בכלל לא שמע, והאדמור הזקן לא ראה בזה מעלה, אלא גער בו שיהודי לומד תורה ולא שומע בכי של תינוק יהודי, הלימוד תורה שלו לא לימוד. וזאת נקודה מאוד יסודית, שאנחנו לא יכולים להימצא במצב של בדיל ויעבור. יכולים להיות אמונות ודעות שונות.
צריך לדעת, יהודי שארץ ישראל איננה נחלה מקודש הבריחו, זה דת חדשה. זה לא התורה. גם מורי ורבי הרב ליכטנשטיין, שבעולם הפוליטי דעותיו היו לא בדיוק ימניות, אני לא חושב שזה נכון להגיד שמאלניות, אבל לא בדיוק ימניות, היו מתונות, כאשר הפקירו את שכם לערבים, הוא ביטל את מסיבת חנוכה בישיבה, וישב כאבל. כי זה בכלל לא קשור אחד לשני. יש לנו מציאות מורכבת. אבל עוד מילה אחת אני צריך לומר, שאם אנחנו רוצים להצליח, וזה בתוספת הדברים של הרב בני, עם עם ישראל, אנחנו צריכים לדעת שהעיקר זה רוח. שיהיה ברור, יש לנו מלחמת תרבות היום. לא רק על ארץ ישראל. וזה לא רק על ארץ ישראל, אלא המלחמה על ארץ ישראל, זוהי מלחמה אם יש עם יהודי שיש לו אופק רוחני, או עם ישראלי, שרידי פליטי חרב, שיש להם אופק של מדינת תל אביב. שלא נרמה את עצמנו. זאת מלחמת תרבות מאוד רצינית שיש לנו בסיפור הזה. אבל מלחמת תרבות מנהלים ברוח. הנביא זכריה אומר לא בחיל ולא בכוח, כי ברוחי אמר השם. לא מנהלים מלחמת תרבות בכוח. לא כי זה לא ישים. גם שזה ישים, אסור לנו לנהל מלחמת תרבות בכוח. ועל זה גם אנחנו צריכים לחזור בתשובה. עם ישראל צריך להתבגר. אריק שרון היה אדם כוחני. הוא היה בריון. וכאשר זה היה לטובתנו, כולם מחאו לו כפיים. כאשר זה היה לרעתנו, כולם בכו. האמת שגם שבריון מתנהג לטובתנו, צריך להתנגד. לא מנהלים חברה בכוח. חברה מנהלים ברוח. ולא צריך לברוח מלהגיד שיש מלחמת תרבות. כן, יש מלחמת תרבות על המשפחה היהודית. במידה מסוימת יש מלחמת תרבות על המשפחה העולמית. יש היום הרס, וזה נכון. אבל מלחמת תרבות מנהלים ברוח כאשר אנחנו חלק מהחברה. בית המדרש עיקרו הוא רוח. ואנחנו צריכים להבין שיש לנו ייעוד גדול בחברה הישראלית ובחברה העולמית להבין את הרוח. צריך להבין שעם ישראל נמצא במשבר שלא יתואר בקשר לזהותו וייעודו. זאת האמת. משבר שאי אפשר לתאר בקשר לזהותו וייעודו. וכל המשבר הזה הוא טוב כי הוא יוליד דברים טובים. גם בוויכוח הלא ישר ולא הגון, כאשר חותמים שקר רבנים, זה נובע כי רוצים לנהל עולם של רוח, עולם של רוח בכוח. וחושבים שהמטרה מקדשת את האמצעי. ואנחנו צריכים להבין שאכן אנחנו נמצאים בדור עם משבר. משבר שיוביל לדבר טוב, כי הוא מאתגר אותנו להתמודד רוחנית. מי זה עם ישראל ומה ייעודו, ואיך הוא מתמודד עם מה שנקרא היום שוויון, שזה אחד מהרגע ואל יעבור של העולם הליברלי. והאמת שזה לא מאתגר מה נענה לחילונים, זה השאלה מה עם ישראל יענה לעצמו. שאלת ההתבוללות היום בעולם החילוני אין שום הסבר רציונלי למה לא להתבולל. שום הסבר רציונלי. וכל זה לדעתי שלב שמחייב את עם ישראל לברר את זהותו, את יהודו, יהודו בתוך עם ישראל ויהודו בתוך העמים. יש קשר עמוק בין ארץ ישראל לבין זהותו של עם ישראל. אני לא נכנס כרגע לדברים אופרטיביים, פוליטיים. אבל בוויכוח מה יותר חשוב, ארץ ישראל או תורת ישראל או עם ישראל, זה ויכוח מטופש, גם אם אני יכול לצטט רבנים שאמרו אותו, מכיוון שבסופו של דבר הוויכוח על ארץ ישראל הוא ויכוח על יהודו של עם ישראל. וישראל ואורייתא וקודשא בריך הוא חדם. ואני לא מקבל את ה... שוב, אני לא נכנס לעניינים אופרטיביים שיכולים להיות פה דעות, אני לא
אתם יודעים שאני מבריח את בית המדרש מדיונים פוליטיים מעשיים, אבל במישור הערכי, כן, השאלה על ארץ ישראל היא שאלה מה ייעודו של עם ישראל. ומי שלא אכפת לו לוותר על ארץ ישראל, כי הוא איננו רואה ייעוד לעם ישראל, ורואה את עם ישראל כעם ככל העמים, שכל מה שהוא צריך זה מקלט מדיני, אם זה באוגנדה ואם זה בכל מקום אחר. ואנחנו בבית המדרש צריכים להעמיק, ואנחנו לא מעמיקים מספיק, ביהודו של עם ישראל, באיך מתמודדים עם הרוח של עם ישראל. זאת הסיבה שבהמשך הבוקר אני אסע לאיזה דיון על כל המאבק שיש על הגירות. לא לרוחי שכל המאבק הזה הוא מאבק בריוני ולא מאבק רוחני. הוא מאבק בריוני מעולם של בתי המדרש, וזאת הטרגדיה. כל אלה פרפורי גסיסה לקראת הגאולה. שהגאולה היא תהיה ברוח כדברי הנביא חגי, כדברי הנביא זכריה. בעזרת השם נתפלל שיהיה לנו סייעתא דשמיא גדולה להעצים את הרוח, וזאת עבודה גדולה מאוד.